הכרתי את איציק ידיד ואת כמובן את החברה שלו, את ידיד בנייה וחידושים, בשלהי דצמבר, לפני חודשיים וחצי, בעקבות כמה המלצות שקיבלתי ממכרים שונים. נאלצתי אז לבצע שיפוץ יסודי בדירה שרכשתי בתל אביב, ופניתי לאיציק, קיבלתי מיידית תגובה אדיבה, מעמיקה, נפגשנו כעבור ימים מספר, והואיל וכבר הייתה לי כבר תוכנית וכתב כמויות שהאדריכלית שלי ערכה, העברתי את זה לעיונו. איציק היה מהיר בתשובתו, ציין ופירט כל מחיר של כל סעיף. היה תהליך קצר יחסית של מסע ומתן, וכעבור שבועיים עד שלושה מרגע פנייתי אליו, החלנו את השיפוץ. אני מדגיש שזה היה שיפוץ מן ההתחלה, זאת אומרת, לקחנו דירה והחלפנו בה את כל התשתיות, משלב של הריסה של כל מה שהיה בדירה, אינסטלציה, חשמל, בנייה חדשה, חלוקות שונות, וכל התהליך היה תהליך ממש לסביעות רצוני. אני יודע שבעידן שאנשים מרבים לדבר ולהזכיר סופרלטיבים, אז הסופרלטיבים והמילים הדרמטיות מעבדות קצת מתוקפן, אבל אני חייב באמת לומר שהכרתי איש נדיר, איש יסודי, איש רציני, איש אמין, בעל צוות של אנשים שעובדים ומבצעים את הדברים לאשורן. והיום אנחנו נמצאים בקו סיום, כעבור חודשיים, פחות או יותר אפילו, פחות מחודשיים, חודש ושלושה שבועות, והתוצאה היא תוצאה שממש ממש גורמת לי לחייך. כל בקשה, כל הערה קטנה, איציק היה קשוב, היה מוכן לעזור ולסייע, גם דברים שלא היו אמורים להתבצע או ביצע. ומה יש לומר, אני רק יכול לאחל לאנשים שעוברים את התהליך הזה, שהוא לא תהליך קל, שהוא גורם לאנשים להיות מתוחים והרבה פעמים להיות מבולבלים, שיזכו לעבוד עם אדם ועם חברה ועם צוות כמו הצוות של ידיד בנייה וחידושים. איציק ידיד, הוא ישמו כן, הוא הפך לי לידיד, ושוב, אני חוזר כבר בפעם השנייה, אבל לא בכדי. היה פה שיפוץ קצר, נעים, לא השאיר שום משקעים, והכל התנהל גם בתוך כדי עמידה בזמנים, אפילו הקדמה של לוח הזמנים. וכיום, אחרי שהחלנו, אם זיכרוני אני מטעה אותי, ב-17 לינואר, אנחנו ב-12 או 13 למרץ, והכל כבר מאחורינו. אני מודה לו מקרב לב.